זו מערכת השמש, זה כדור הארץ, זו ארץ ישראל, זה מושב ניר בנים. זו קבוצת בני המצווה של מושב ניר בנים. 6 בנים יפים, ו6 בנות עוד יותר יפות. אז יאללה, בואו נכיר אותם. זהו הבית הראשון של עמית, זהו הבית השני של עמית. זהו החדר הראשון שלו וזהו החדר השני שלו. וכשחדר אחד מבולגן בבית האחד, הוא עובר לחדר המסודר בבית השני. כשהחדר מבולגן בבית השני, הוא נאלץ לסדר את החדר בבית הראשון. אבל תמיד זה בחיוך. הנה חיוך, ועוד חיוך, ועוד חיוך. ככה הוא, סמיילי. אלו האחים של עמית, ויורי האח שאומץ למשפחה לפני שעמית נולד. עמית מתכנן להיות ביחידה הזו בצבא ובהמשך במשהו שקשור למחשבים. ולשם כך הוא מתאמן ואוסף שעות ניסיון על המחשב וגם על האייפד. הוא טוען שהוא לא רואה עצמו כסופר, אבל מוכן לספור את הכסף מחברת הסטארט-אפ שיקים. זכרו את השם, עמית מערב ממרכז המושב. זהו מערב המושב, זהו ביתו של רועי במערב המושב. אלו הבנות במשפחה של רועי ואלו הבנים במשפחה שלו. רועי הוא הסנדוויץ', או יותר נכון הממרח, וכמו שאנחנו יודעים, הממרח הכי טעים. זו התעודה שרועי קיבל, מקום ראשון בחידון הארצי של קק"ל. ככה זה שיש לך זיכרון פנומנלי. אלו החוברות של רועי, זה הסמל על החוברות של רועי. כן, רועי כבר לומד לבגרות 5 יחידות במתמטיקה, בשלוחת בר אילן. כן, זהו רועי, מבריק חלונות. רועי לוקח את הכל ברצינות רבה, ולמרות הכישורים המתמטיים שלו, הוא מעדיף להיות אופנוען מקצועי. ואולי, בתור תחביב, הוא יקים את המייקרוסופט הבא. זכרו, רועי כוכבא, כוכב. זו הספרה 2, ויש לנו כאן עסק עם 2 שנולדו ב-22 לשני 2002 במשקל של, ניחשתם נכון, במשקל של 2 ו2-200. ואם זה לא מספיק, אז גם במזל דגים, שזה בדרך כלל 2. זה אח של נועם, זאת אחות של גיל, ואם זה לא ברור, אלו גיל ונועם. זו המדינה בה נולדו, זו השנה בה הגיעו לארץ. זו החולצה של נועם, זה ארון הבגדים של נועם, וזה החדר של נועם. איזה מגניב. זו נועם, וזו נועם האמיתית, וגם זו. נועם בעלת המזג הרגוע והנעים, גם יצירתית ועם ידיים טובות, ממש כמו אמא, שהיא גם האמא של גיל להזכירכם. נועם שרגילה להיות חלק מצוות, תהיה בטוח מהצוות. עיצוב אופנה או עיצוב פנים, לא ברור. מה שבטוח זה יהיה יפה ויצירתי. זה הגובה של גיל, זו חולצת הנבחרת שלו, ואלו נעלי הכדורסל. זהו גיל, זהו גיל וזהו גיל. את גיל נבוא לעודד בעוד כמה שנים במשחק של מכבי ביד אליהו. היכל נוקיה, היכל מנורה. בתוכניות העתידיות הוא גם מתכנן להמציא אופניים מעופפות. איתן יוכל להגיע למקומות שהגובה שלו לא יעזור. Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. זוהי האחות הגדולה של נדב, היא בהירה. זה האח הגדול של נדב, הוא כהה. זה האח הבינוני של נדב, הוא מוקה. והוא נדב יצא ג'ינג'י. ככה זה כשאתה רבע תימני. נדב יהיה מנהל מפעל ממתקים כשיהיה גדול. נכון שהוא לא אוהב מתוק, אבל הוא אוהב לנהל. והוא מתוק, מאז ומתמיד. זהו אוסף הכדורים של נדב. הכדור שנמצא כעת בשימוש הרב ביותר, הוא כדור הכדוריד בנבחרת התיכון הצעירה. זו היד של נדב, זו הזריקה של נדב, זו הריצה של נדב לכיוון סבא וסבתא שלו. זו שממנה הוא קיבל את הצבע הג'ינג'י. זה הבית של סבא וסבתא של נדב. סבא וסבתא של נדב הם גם סבא וסבתא של יעל.
זה הבית של יעל. זו הכלבה של יעל וגם זו הכלבה של יעל, משעשעת את אח של יעל. זה החדר של יעל וזו המיטה שלה, זו הצמה של יעל וזו יעל. ויעל ויעל ויעל. אלו נעלי הריקוד של יעל. כשיעל תהיה גדולה, אולי היא תמשיך לרקוד, וזה יהיה בין לבין הטיסות שלה. לא, היא לא תהיה הדיילת בטיסה, היא תהיה הטייסת. אבל לפני זה, היא תקים מסעדה וקונדיטוריה ללא גלוטן. שים לב, אייל מיכאלי, ונחזור לנעלי הריקוד. אלו נעלי הריקוד של תמר כשהן על הרגליים של תמר, אלו נעלי הספורט בית בילוי, אלו הנעליים של האחיות התאומות של תמר, וזוהי תמר. זהו בחישוב גס מספר התחומים שבהם תמר מוכשרת, שילוב של נערת אקסטרים, רקדנית, ספורטאית, אומנית, קבצנית, שחקנית, וואו! כרגע, תמר רוצה להיות צורפת לכשתגדל, אבל בעיקרון, כל מה שתמר תחליט לעשות, היא יכולה ובגדול. ויש לה גם תוכניות להקים פארק שעשועים סטייל דיסנילנד, אולי פה אצלנו בחלקת אריזונה. נסיכות לפארק כבר יש לה במשפחה. זו אמא של תמר, שהיווה מהעיר את הוריו של אבא של תמר, וזהו אבא של תמר, הדוקטור. אז אם כבר מזכירים את הדוקטור, זו הצלקת של יובל מהניתוח הראשון, זו הצלקת מהניתוח השני. זה יובל כששבר את היד, וזה יובל כשהוא שלם ובריא. טפו טפו טפו. בכל זה תמיד קורה כשאמא שלו בחוץ לארץ, כי ככה זה כשאמא טסה אל מעבר לאופק, שזו המשפחה של יובל, שהיא הדבר שיובל אוהב יותר מכל. ואחרי זה, מים. הוא אוהב מים ככה, והוא אוהב מים ככה, וגם ככה. אבל כשיהיה גדול, הוא יקים חברת סטארט-אפ, שתאתר בעלי חיים שעבדו, ואולי יוכל למצוא את כלבתו העבודה, בנה. אולי. Michelle fight for that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bought that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. סבא וסבתא של תמר מהפרק הקודם הם גם סבא וסבתא של מירה, בזכות שהביאו לעולם תינוק בריא וקטן, שהוא אבא של מירה. זוהי אמא של מירה, אלו האחים הגדולים של מירה, חצי תימנים ובלי טיפת ג'ינג'י. ככה זה בחמולה של משפחת אבידוב, אבל בואו ונחזור אל מירה. זו מירה, גם זו מירה וגם זו וגם זו מירה. כשמירה תהיה גדולה, יש מצב שהיא תהיה שוטרת. ככה זה כשבמושב שלך עוברת ניידת כל שעתיים. או אולי תתקדם בצבא הקבע, צירפנו אותה לקבוצת השמירה. ובין לבין מירה תייצג אותנו בנבחרת הכדורסל הלאומית. רקדנית היא כנראה לא תהיה, פשוט בגלל שלא בא לה. וזה בדיוק ההפך ממה שאופר הייתה מבקשת, שזה להמשיך ולהיות בלהקה של ריקוד. זו אופר, זה הבית בו נולדה אופר בגאליה, זה הבית בגן יבנה בו גרה אופר מגיל שנה, זה הבית בביצרון בו גרה אופר מגיל 4. זו אופר בבית בנווה מבטח, זה הבית בו גרה אופר היום, וזה פה בניר בנים. לא מפתיע שאופר רוצה להיות אדריכלית כשתהיה גדולה. בינתיים היא אוספת חפצים לבתים העתידיים שתבנה, אבל תרגיעו, פה אופר באה לגור בשביל להישאר. ויחד איתה נשארים אבא, אמא, לירי, מיקה, תמרי
ועופר, כמו שאפשר לראות, היא הבכורה. ונעבור לטיילי. זה המקום האהוב על טיילי בבית, וגם זה מקום אהוב עליה, ולא רק עליה. אלו שני אחים של טיילי, וזו האחות של טיילי. אבא שלה הוא יבוא של ניר בנים. על היבוא אחראית אמא של טיילי, ועל היבוא של אורנה אחראים סבא וסבתא של טיילי. סבא של טיילי כיהן כראש המועצה האזורית, אבל כרגע לטיילי אין מסלול עתידי לניהול קהילתי. היא כנראה גם לא על מסלול מורה ליוגה כמו אמא, וגם לא מסלול גידול זיתים כמו אבא. טיילי רוקדת, אבל יותר בעניין של להיות מפיקה או בימאית, ואנחנו בונים עליה לחג ה-70. נשאר לנו אחרון חביב, וזהו אורן. זוהי אמא של אורן, זהו אבא של אורן, אלו האחים של אורן, אלו הם הסבא והסבתא של אורן. הסבא והסבתא של אורן הגיעו לניר בנים בשנת 59, לאחר שהתפנה במושב משק. זהו אורן מאחור וזהו אורן מלפנים. אלו האופניים שאורן תיקן, זה הטרקטור שאורן תיקן, זה הטוסטר שאורן תיקן. בקיצור, אורן הוא סוג של מתקן. כרגע, אורן הוא שוער בנבחרת הכדוריד הצעירה של תיכון באר טוביה. אם תרצו לדעת מה הוא לא יהיה כשיגדל, תופתעו לדעת שהוא לא יהיה מעצב גבות. לא תופתעו אם הוא יהיה טרקטוריסט, ממש כמו אבא שלו. כשנולדתי מזמן אז הייתי קטן, זה קורה, זה טבעי, זה ידוע. וגיליתי שנים בתוך קן ההורים, אבל רק לתקופת ניסיון. בעזרת השמיעה גם פיתחתי שפה שעזרה לי בתחום התקשורת, וחיזרתי לעתים צירופים של מילים בתקווה להסביר את המצב. לא מתעצבן, לא מתעונן, רק מספר כדי לא לשמר. כשעליתי לגן וגידלתי שפה, הילדים יחשדו ובצדק. החברה לא יכלה לקבל עוד שנייה, והתחלתי ללמוד אופנה. לא מתעצבן, לא מתעונן, רק מספר כדי לא לשמר. מספר החיים ומניתי תדמית וקצת אופי, והשלמתי את הרק כדי לא לנתק את הקשר ביני לישוב. She gives me love and affection, baby, the dimension. You're the only girl for me tonight, I'll be the next one. Mama loves you too, she thinks I made the right selection. Now all that's left to do is just for me to put the question. Oh, I think that I found myself a cheerleader. She is always right there when I need her. Say my name, you know who I am, I'm too hot. My band bought that money, break it down. Girls hit you hallelujah, girls hit you hallelujah, girls hit you hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you, cause Uptown Funk don't give it to you, cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh! Stop. Wait a minute. Fill my cup, put some nigga in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping.